להר בית השם, על שם יצחק ותליה אמא, זה שם מקום דמם. לומדים אורות המקדש. אורות המקדש זה ליקוד של כתבים של מרן הרב קוק, זכר צדיק לברכה. אנחנו עוסקים בענייני המקדש, אז אנחנו בפסקה בעניה. אמר רבי אלעזר, מיום שחרב בית המקדש נפסקה חומת ברזל בין ישראל לאביהם שבשמיים. כך אומרים חז"ל. חורבן המקדש גרם חומת ברזל שמפסיקה. זה משפט כואב, כואב, אבל הוא גם קודם כל חשוב להבין שאנחנו היום נמצאים בקושי אדיר. היום זה חומת אבנים בכותל המערבי. להתאבק בקדוש ברוך הוא. אז תראה מה אומר הרב קוק. אומר מרן הרב, חומה מורגלת של אבנים היא עומדת להתפרק וליפול בטבעה מיד הזמן. כן, והיא מחזיקה עד שהיא נופלת. אבל חומת ברזל אינה ראויה ליפול על פי טבע, כי מיד כוח כביר ואדיר. כשחזל רואים חומת ברזל, זה אומר שזה חומה, וחד חומה. לא רק שיש חומה שמפסיקה בין ישראל לאביהם שבשמיים, יש חומת ברזל שמפסיקה. משהו כואב מאוד, חזק מאוד, עמיד מאוד. זה מאוד כואב, כי לכאורה אתה אומר, ההיגיון אומר ההפך, הרי הטבע של עם ישראל להיות מקושר עם הקדוש ברוך הוא. אז זה מציאות הרעית, זה מציאות לא טבעית לעם ישראל. עם ישראל הם נביאים ובני נביאים. לכאורה הטבע שנחרב המקדש זה רק עניין של זמן עד שבהכרח הוא ייבנה שוב. וחז"ל אומרים, לא, משהו מפחיד. יש פה חומת ברזל. חברי, שכמה זמן אנחנו פה? 5 דקות. לא, פחות. 3 דקות אחרי. אל תדאג, אנחנו בעס. כן, נפילתם של ישראל ופיזורם הנורא על ידי חורבן בית המקדש. גדול כל כך, עד שעל פי דרכי הזמן אין שום אפשרות לשוב לאיתננו. וואו, איזה משפט מפחיד. כי אם אנו בני ישראל מובטחים מיד השם, כי צורנו מחרנו והוא יפדן. מצד הטבע, כמו שאנחנו רואים גם בעולם, שכל האומות, האימפריות הכי גדולות בעולם, הלכו, נפלו, נעלמו מן ההיסטוריה. ולכן אומר הרב, בטבע עם ישראל, זהו, נחרב, נפל, התפזר, אין לו תקומה. אין לו תקומה, זה בדרך הטבע. רק מכוח זה שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, כן? שהוא, אנוכי ירד עמך, אנוכי הלכה גם עלו, אנחנו יודעים שהכל ישוב לאיתנו, אבל זה רק מכוח האמונה. אז זה נקודה אחת שאומר הרב, בעצם כאילו האמירה פה היא אמירה מזעזעת, שבדרך הטבע צריך לדעת שאנחנו, כאילו זהו. ורק מכוח חסד השם, מטובו, מאהבתו אותנו. כך גם, זה כל המהות של עניין של זכירת יציאת מצרים. כי בדרך הטבע לא היה אפשר לצאת ממצרים. פשוט לא היה אפשר. לולא הקדוש ברוך הוא בא ושידד מערכות, לא היה אפשר לצאת ממצרים. ולכן קימץ אתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות. גם הגאולה עתידה, שאנחנו בתוכה בעוצמתה, רק מכוח נפלאות תמים דעים. אומר הרב, יש עוד ציור בחומת ברזל, שכפי המצויר לנו מחומת אבנים שנעשית בהדרגה, אבן על אבן, עד השלמת החומה. ועל חומת ברזל, אם תקום, תקום באיזה כוח נפלא בבת אחת. איזה מנוף, איזה משהו, כן? זה משהו שהוא לא אבן, סתם עוד חור. כן? זה מקשה אחת, כן? אומר הרב, אומר הרב, שמרחם, כן נפילתם של ישראל על ידי חורבן בית המקדש, הייתה נפילה שאינה מודרגת, כי בבת אחת, מאיגר רמה לבירה עמיקתה. כן, איך מקונן הנביא, לא האמינו שירושלים, לכל את המסוק המדויק, כי אבות צער. כן, בית המקדש עומד, החומות, העוצמה, הכהנים,
ופתאום כל נחרב, השם מאחן, זה מזכיר לי את חורבן גוש קטיף. אתה לא מאמין, אתה אומר, אתה רואה את הבתים, את הבתי כנסת. אתה לא מאמין שזה, אתה אומר, לא יכול להיות שזה ייעלם פתאום, יחרב. ופתאום זה קורה, מגיעים, מוצאים אותך בכוח, ומביאים טרקטורים ושוברים. אפשר לסבול את הזיכרון הזה, כואב מאוד, השם ירחם. בעזרת השם עכשיו נזכה לשוב ולבנות במהרה מחדש. הנה, תראו מה אומר פה הרב, בדיוק את הנקודה הזאת. זה אומר, ויש עוד הערה בזה, כי בית המקדש הוא הפך הברזל. על כן, לא תניף עליהם ברזל, מפני שהברזל נברא לקצר ימיו של אדם, המזבח להאריך ימיו של אדם. תכלית ישראל על ידי בית המקדש בתפילה לכל העמים לאחד כל בי עולם על ידי כוח השלום ואור השם. ומשחרב בית המקדש נפסק קולן של ישראל משמע בעולם. ותחת קולו של יעקב נשמע כל הברזל המקצר ימיו של אדם. וכל העולם נתון רק תחת שבט ברזל של הכוח והאגרוף, שכל התקיף מחברו בולעו בלא צדק ומשפט ובלא תכלית אהבה וטובה כללית. אומר שעם ישראל הוא עם שבא להביא שלום לכל העולם, וכשברגע שעם ישראל נפל, אז בעצם כוח הברזל עלה. כן? כשעם ישראל נמצא, אז שלמה יושב על כיסא השם לשפוט את העולם כולו. יש צדק בעולם, יש יושר. אבל כשעם ישראל נופל לגלות, אז הברזל מקצר ימיו של אדם, הוא זה ששולט בעולם. כוח הזרוע. אומר הרב, ומפני תגבורת כוח הברזל, אין ישראל יכולים להתקרב להווים שבשם לרומם קרנם בעולם. כי רק בתגבורת הצדק והיושר בעולם, שיהיו בני אדם מוכנים להכיר את כוח מוסר והצדקה ודעת אל אמת, אז ירום קרן ישראל. ואולי יכוון שסיבת ריב בני אדם במלחמת הקיום, שמזה באות המלחמות והריסות הגדולות עד הגברת כוח האגו והברזל, הוא מפני הנטייה למותרות. כי אם היו בני אדם מלמדים עצמם בסיפוק, היה מספיק לכל תוצאות הארץ כדברי חובות הלוות בשאר הפרישות. על כן רמז במחוות שפעולתה על הכנת דברים יתרים שאין בהם הכרת הכרח כלביות, אבל בסוף זה לא טוב, זה עוד נקודה. על כל פנים, אומר הרב, בעצם כמו שהמקדש נחרב פתאום נפל, מי גרם על ביר העמיקתא, ככה גם הבנייה, כרף עין, נראה רחוקים, נראה זה שום דבר, פתאום כולם באים קדימה, בונים, ומהרה יבנה המקדש בקרוב בפועל ממש, וגוש קטיף, וכל הארץ כולה, מנהר הצרים, עד נהר הפרת, תראו, אני אשמח לבנו, איך אני ארצה, אני אומר, אמר, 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 אמר